עניין כלכלי עכשיו, לפני כמה ימים החליטו עשרות בעלי עסקים מהמרכז ומהפריפריה להיפגש בטבריה כדי לבדוק אם ואיך הם יכולים לעזור זה לזה לצמוח. אחרי המפגש הזה יצאו רבים מהם מעודדים. כתבתנו אורנית פורן הלכה לראות איך משלבים זרועות כדי לשרוד משבר כלכלי. נטוורקינג זאת מילת המפתח. מאות בעלי עסקים, יזמים, תעשיינים מהמרכז ומהפריפריה נפגשו במטרה להגדיל את מעגל הקשרים העסקיים ברשת מקומית, ארצית ובינלאומית. עסקים היום תלויים במפגשים עם אנשים נוספים, לשמוע דברים, ליצור שיתופי פעולה, וזה מה שאנחנו עושים כאן היום. יש הרבה פעמים מוצר טוב, שירות איכותי, שירות טוב, אנשים לא יודעים איך לשווק אותו. פה יש הזדמנות באמת לעשות נטוורקינג, זה ליצור קשרים עסקיים, לראות קולגות במקצוע, לראות רעיונות חדשים, יצירתיות. ברגע שאנחנו מביאים למפגש אחד, לזירה אחת, את כל האנשים שקשורים בעולם הפעילות שלנו, בין אם זה ספקים ובמיוחד אם זה לקוחות, אנחנו יוצרים אחד בשביל כולם וכולם בשביל אחד. בזמנים של משבר כלכלי, כשהגלובליזציה לא משאירה מקום ואורך נשימה לעסקים קטנים ובינוניים, חיבור, חשיפה ושיתופי פעולה הם מנועי הצלחה קריטיים. יש לנו הזדמנות עכשיו להכיר. אם לא היינו מגיעות לכנס, לא היינו מכירות. הכנס הזה באמת פותח דלתות, פותח אופקים. אני כבר מההרצאה הראשונה יצאתי עם רשימה למשימות לביצוע. הנתונים של 2008, כיוון ש-2009 עוד לא נסגרה, מצביעים על כך שחברי B&I בישראל העבירו הפניות ביניהם שנסגרו לעסקאות של למעלה מ-37 מיליון שקלים. זה לא חוכמה רק להקים עסק, צריך לדעת איך עוזרים לו שהוא ישרוד לאורך זמן. מפגש מהסוג הזה שאנחנו רואים פה הוא אחד הכלים. זה שאנחנו עוזרים לאנשים לפגוש בעלי עסקים אחרים או לקוחות אחרים, זה בשום מקום מפתח את ההישרדות שלהם לאורך זמן. בעידן האינטרנט והאייפון מפליא לגלות שהכוח הגדול ביותר נמצא דווקא בידיים של הגורם האנושי. האירוע הבא הוא בהחלט